עבד את זה הרחוב עם הראש באוויר, במירה לכולם אני הכי נחמדה. נתת עצות, ידעת הכל טוב יותר, אבל החיים הקינו לך בורא. כשהרוח התהפכה שקלט את כולם, חייכו, מי שם את זה עלייך? הוא חבר שלה, זה שאמר אל תדאג אני כאן לכל החיים. עשית תוכניות עד סוף הלילה, לדבר על העתיד ועל הצלחות גדולות, אבל כשהכסף הגיע להיסטוריה, יש אחד ששינה את הזיכרון שלו. כשהמסכות נפלו מיד הבנת מי היה מי. מי שם את זה עלייך? הוא חבר שלך, מי שם את זה עלייך? הוא חבר שלך, זה שאמר לה גם חבר שלי סומך עליי. מי שם את זה עלייך? הוא של החבר. ועכשיו הוא מעמיד פנים כשהוא פוגש אותך כאן, אבל הגלגל תמיד מסתובב, זה חוק החיים. שקנים בו בוגדים לעתים קרובות לאנשים. אז הרימו את ראשכם, המשיכו ביתכם, כי תמורה טובה ביותר היא תמיד לעשות טוב. מי שם את זה עליך? הוא חברכם, אבל היום אתם מחייכים כי אתם מבינים. מי שם את זה עליכם? הוא עדיין חברכם, והשיעור שלימד אתכם שווה זהב היום.